אז מה קורה חברים? כאן איתי, אתם בטח זוכרים אותי מהסרטון הקודם, והיום יש לנו אורח חדש. אה, אתה רוצה להגיד את השם שלך? שמי איתן. כן, אז כמו שאתם רואים יש לנו פה אורח חדש, אז זה עכשיו חלק 3 של אנחנו משחקים וואן בלוק. אז יאללה בואו נתחיל. יאללה, טוב, אתה תתחיל בחציבות שם. רק תיזהר, אוקיי. יכול להזדמן קריפר. איתן, רגע, יש לי רעיון. בוא לבית, יש כבר לוט בתוך הצ'סטים. טוב, אז יופי. בפרק הקודם אמרתי שאני נראה לי אגדיל את המקום הזה עם העצים, אז נראה לי שנעשה את זה דבר ראשון, ונקלע את החיות האלה, כי הם, כמו שאתם רואים, עושות פה בלאגן. מה אתה אומר איתן? כן. אני הולך לעשות משהו במקרה של הקריפרים האלה. אוקיי. מה, אתה בונה כזה קיר? אם קריפר מזדמן, אני לא יכול להרוג אותך על מה שאני עושה. יופי. אני בינתיים אקרוט פה את כל העצים האלה. או, אתם זוכרים כבר את העז הזאת מהפרק הקודם, איך היא כמעט דחפה אותי לוויד. טוב, אז אני אזיז את העז הזאת. איתן, אתה יכול לשמור על העז שלא תדחוף אותי? בפרק הקודם היא כמעט דחפה אותי לוויד. שנייה. יש לך ליד? לא, אין לי ליד. ליד זה רצועה, מי ששואל. כן, אני אמשיך לכתוב את העצים. כן, עושים את זה. למה אז אתה לא הורג את הגוט פשוט? אולי צריך אותה. האמת? למה? אתם כבר לא באמת למה תצטרכו. אנחנו צריכים גוט? במיינקראפט רגיל, למה בכלל צריך גוט? לא צריך. הדבר היחידי שאפשר לשימוש גוט זה יהיה בשביל להשיג את הקרניים שלה, אבל הרגת את כל הקרניים. אוקיי, הרגתי את הגוט. אין צורך לדאוג שהיא תפיל אותך מהמפה יותר. יופי, שם את המקום למטה. דרך אגב, שיפרתי את ההקלטה, העליתי את זה ל-100 FPS ב-OBS, אז זה אמור להיות לכם הרבה יותר טוב, וגם הסתכלתי, ראיתי שבחלק 2, אז המיקרופון היה קטוע, וזה היה כזה לא טוב כזה. אז גם סידרתי את זה, אני מקווה שזה עובד. איתי, זה טוב? בוא, מה, אני באה? זה טוב. זה נראה טוב, אבל ככה הוא לא יכול להתפוצץ אם אתה... כאילו אתה עומד כאן ואז מרביץ לו? כן. כן, זה טוב. רק נראה לי נרחיב את זה פה עוד טיפה לצדדים, כדי שבקלות יוכלו להיכנס ולצאת. אם תרצה תעשה את זה שנייה, אני אשפט. רק אז אם הקריפר יתחיל להתפוצץ זה יהיה יותר מוגן. טוב, אני בינתיים אשתול עוד עצים. חדש. אוקיי. נראה לי נתחיל מלקלוע את החיות, מה אתה אומר? טוב. אז יש אוקיי. לנו. אני מכין לנו מלא גדרות. אני אכין לנו פה זה הכלוב הראשון, שקראנו פה רק את החיות האלה. נראה לי אני אגדיל אותו בערך עד לפה, משהו כזה. אני ארוס את הדובדבנים. אוקיי, תיבה. אני גם ארוס אותה תכף. אוקיי. איתן, אתה יכול לבוא לעזור לי? כן, שנייה. טוב. מה זה, הוא אכל דובדבן? אתם ראיתם את זה? כן. טוב, אוקיי. אני בינתיים אמשיך. אבא. נמשיך פה בינתיים, לעשות ככה. השטיחים האלה, אנחנו צריכים. ניקח את זה.
שיהיה גם... רגע. טוב. הנה. איתה, אפשר לשבור את הבלוק כאן, ואז זה יהיה יותר גדול. שבורם את זה כאן ושמים פנס. אוקיי. טוב, עכשיו אני אחצוב את הגדר שמה כדי שהחיות יבואו. אני בודק עכשיו אם זה עובד. אוקיי. לא נעשה את המיון הזה של החיות כדי לא לבזבז עוד גדרות. רגע, זהר שהקריפר לא יתפוצץ, אם זה לא יעבוד. לא, אל תדאג, זה עובד. נכון בניתי מתישהו את המוב פורם? ככה עושים וזה עובד. אוקיי. תרנגולת הטילה ביצה. אוקיי, אז בינתיים אני אכניס את כל החיות האלה. אני אקח את החיטה. עכשיו אתם תראו מה אני אעשה. אני לא אעשה כמו בדרך הקודמת. אני קודם כל אשים פה בלוק. עכשיו יחכה שהפרות יבואו. נו, אוקיי. עכשיו יעלה ככה, ואז הם ייכנסו. ואז הם לא יקבלו את האוכל. טוב, עכשיו מה נשאר עוד? החזיר. איך אני אביא את החזיר? איתן, יש לך גזרים או תפוחי אדמה במקרה? לא. יש לי סווידברי. אוקיי. זה בשביל השועלים אני חושב יעזור. או שרק תגזור. לא. מתי שיזדמן סקלטון? יזדנו, יש בצ'סט למעלה, חץ. לא, כן, זה לא מה שאלתי. כן, אז כנראה. שמתי עוד 2 פרנס, זה יעזור. אוקיי. נראה לי מה נעשה? נראה לי צריך להגדיל פה. מה אתה חושב? זה קצת קטן מדי. ולקרוא את העצים האלה שמרחפים פה בשמיים. אוקיי. אוקיי. ראית גם את האזור למטה? איתן. נראה לי נשפץ את האזור למטה. אני ניסיתי לעשות פה משהו שזה כשאתה חוצב את הבלוקים זה יגיע לצ'סט למטה. עם אופר? כן, זה לא עובד. אין לנו אופר אבל. בניתי. הכנת אופר? כן. תביא לי רגע את האופר הזה. גם ככה בזבזת איירון. אני לא ידעתי שאי אפשר לחצוב אותו. הנה הוא. תביא לי. אוקיי, עכשיו תראה איך עושים את זה. דבר ראשון, אני אקח, איפה אבנים? איפה אבנים שלנו? אפשר לבנות בית. טוב, תבנה. אבל קודם אנחנו צריכים לעשות את הדברים החשובים. מה זה דוב קוטב? אני חוצב עכשיו איתי, גולד. יפה. הדובי רוצה להרוג את הפוקס. אוקיי, לא שמתי לב לזה. אם אני חוצב נגיד, זה הולך לשם. טוב, אז אי אפשר לעשות את מה שאמרת עם האופר. תשים גם פה. איפה לשים? בתיבה, באלו ששמתי כאן. בפורנוסים. אוקיי. אני אעשה ככה בינתיים. לחצוב את הבלוק הזה. בא לי להרוג את הדוב הזה. הדוב לא שלושי. הוא גם יהרוג את שאר החיות נראה לי. אני מפיל אותו מהעולם פשוט, איתן. ביי דור. הפלתי אותו. נעלם. הוא ניסה להרוג את השועל. גם השועלים האלה די מעצבנים ולא צריך אותם. כן, אבל הם יכולים דווקא לעזור. במה?
שהם עושים אם ספון כל עם הדברים אמרלד? שלנו תקשיב, אם כל הדברים שיש לנו באינבנטור מלאים, אז הם יכולים לקחת אייטמס זה שטויות. בפה. הם גם אוכלים אותם, אם נגיד נזרוק להם אוכל והם יאכלו אותו. כן, זה ודאי. וגם תמיד נוכל להכין עוד תיבות. מצאתי תיבה עם איירון אחד ורביט פוט. יופי. מי ששואל מה זה רביט פוד זה רגל ארנב. חזרתי חזרה למקום אדמה. אוקיי. מה זה? מה זה הרעש הזה? זה מונסטר פארטי. מה זה הדבר הזה? זה... הם שברו בלוקים, אוי, נרקתי. הצילו. למה הם כאלו חזקים? אני רוצה את הלוט שלו. תפיל. לא להפיל, רציתי את הלוט. תפיל אותו, זה הולך להיות עוד פעם. איתן החיות. זה הולך להיות קשה יותר. טוב. תרנגולות מתו. לא נורא. אז לצערי חברים, אנחנו צריכים לסיים את הסרטון. אז אני הייתי איתי. אני איתן. וזה היה חלק 3. אז יאללה ביי.